The man himself? Nice little pop. I love my family. ידידינו היקרים, שלדון ומירי אדלסון, שהם אנשים נפלאים ואנשים שתורמים בנפש רחבה וחפצה למדינת ישראל ולעם היהודי. Sheldon, I know your Hebrew is perfect, but nevertheless I'll say this. I think that you and Miri are not only great friends, you're great patriots of the Jewish people and the Jewish state. You support so many diverse projects like Yad Vashem to preserve our heritage, Taglit to ensure our future. You support Jewish education. Maybe people don't know here, but you support groundbreaking medical research with groundbreaking techniques of cooperation among researchers and doctors and scientists. So it comes as no surprise that you support the medical school in Ariel. First, because Dr. Miri Adelson knows something about medicine. She knows, in fact, a great deal about it. And secondly, because Sheldon and Miri, who support medical research throughout the world, Sheldon and Miri want to support a medical school here in Ariel, in the heart of the land of Israel. So I want to congratulate you both for the good deeds that you do for our people and for our state. And I have to say that I'm so excited being here. It's like a vision come true. אני יכול להגיד זה בעברית ששרה ואני מאוד מאוד נרגשים להיות כאן. כי אנחנו בפשטות אוהבים את אריאל ואוהבים את האוניברסיטה של אריאל. אנחנו מלווים את העיר ואת האוניברסיטה במשך שנים. לפני 19 שנים, בכהונתי הראשונה כראש הממשלה, הייתה לי הזכות הגדולה להכריז על אריאל כעיר ואם בישראל. לפני 4 שנים הייתה לי הזכות, אחרי מאבק ארוך, להכריז על המעבר של מכללת אריאל לאוניברסיטה באריאל. קראנו לזה מרכז אוניברסיטאי. והיום אנחנו מניחים אבן פינה לבית ספר רפואה באוניברסיטת אריאל על שם שלדון ומירי. איזו פריחה, איזו קדמה ואיזו תקווה. אני רוצה להגיד לכם שרואים כאן קו רצוף של התפתחות, כי בתווך פתחנו כאן גם היכל תרבות, גם זה תמיד בא עם ויכוחים, אבל עשינו את זה, ושכונות ובתים. אנחנו בונים באריאל, אנחנו בונים את אריאל, ואריאל תמיד תהיה חלק ממדינת ישראל. אבל בהזדמנות הזאת, המרגשת הזאת, אי אפשר שלא להזכיר, יותר מלהזכיר, להרכין ראש לזכרו של יקירנו רון נחמן, ואני יודע שדורית נמצאת כאן עם כל המשפחה, יקירנו רון נחמן, שהיה איש חלום ואיש חזון, והוא יסד את אריאל, והוא הקים את אריאל ופיתח אותה, ואנחנו כולנו, יחד עם ראש העיר וכל האנשים שנמצאים כאן, מהמועצה, מהיישוב ומחוץ ליישוב, אנחנו ממשיכים את דרכו של רון. כשאנחנו מניחים אבן פינה לבית ספר לרפואה כאן, באריאל, אנחנו ממשיכים מסורת יהודית מפוארת. אנחנו בני העם היהודי, יש לנו מורשת ארוכה של חוכמה רפואית, החל בימי המקרא, אסף הרופא, אתם מכירים, המשנה והתלמוד, המשנה והתלמוד זה אסף הרופא.
וזה נמשך בימי הביניים בתוך יהדות ספרד, שהיו שם רופאים כבירים, כולל הרמב״ם, וזה נמשך ונמתח לתוך הזמן החדש שבה פריחה כבירה של רפואה יהודית, רופאים יהודים, חוקרים יהודים, גם ברפואה, גם במדעי החיים, ששינו ושיפרו את הבריאות האנושית, החל מפרופסור יונה סלק, שפתר את בעיית השיתוק הילדים, פתר את זה לכל האנושות, ודרך אותם מקבלי פרס נובל הרבים, גם ישראלים, בכימיה, במדעי החיים, ברפואה, שמחוללים שינויים כבירים. אני מזכיר זאת כי הרופאים המעולים של עמנו היו מסרים בלב ובנפש לא רק לתפקידם, אלא גם לעמנו וגם לכלל. ואני יודע, יגאל, ש... איפה יגאל? אתה תמיד יושב, אתה תמיד קודח, חורים. הוא קודח. יגאל, יגאל זה, אני לא יודע איך לקרוא לך, דוברמן חיובי, הוא פשוט, הוא לא מרפא, הוא בצדק, הוא פשוט מחויב לאריאל, ואתה מחויב גם לשמר את הרוח המקורית של מייסדי מכללת יהודה ושומרון, וזו רוח של שליחות לאומית, רוח של אהבת המולדת, רוח של גאווה במדינה, ורוח גם של תרומה לכלל. ואוניברסיטת אריאל היא מוסד פתוח ופלורליסטי, כדאי שעיתונאים בארץ, קודם כל בארץ, גם מחוץ לארץ, יבואו למקום הזה ויראו איך לומדים פה בצוותא יהודים ולא יהודים, איך הם עושים זאת בסובלנות, בכבוד הדדי, בשיתוף פעולה. זוהי הרוח האמיתית של מדינת ישראל האמיתית. אנחנו מעצימים את הרוח הזאת, אנחנו מעצימים את כוחה של ישראל, אנחנו מתברכים בהישגיה, אנחנו גאים בהתפתחותה, ובו בזמן ידנו מושטת לעזרה למדינות ולעמים אחרים. אנחנו עושים את זה ביתר שאת בשנים האחרונות, הרחק מגבולותינו, בכל מיני משלחות של רופאים שהולכים להציל אנשים באסונות רבים ברחבי העולם, אבל אנחנו עושים את זה גם כאן בגבולנו. אנחנו הקמנו לאחרונה בית חולים שדה בגבול הגולן, ואמרתי, זה הקו שמפריד בין הברבריות לבני התרבות. בין הברבריות שקורטת ראשים ושורפת ילדים, לבין רופאים ישראלים, אגב, יהודים ולא יהודים, שמטפלים באלפי אנשים, ואני פגשתי אותם, את ה... אנשים והילדים הללו מסוריה, והם אומרים, אנחנו תמיד למדנו שאתם בני השטן, ואנחנו רואים שאתם בעצם מלאכים, מלאכים בלבן. וזו האמת, זו האמת על ישראל. ואני רוצה שתדעו שהידע הישראלי הזה מציל היום חיים לא רק במדינה, בגבולותינו, ולא רק בשליחויות חירום כאלה ואחרות, הוא משפר גם את איכות החיים של אוכלוסיות גדולות על פני כדור הארץ. אני שוחחתי לאחרונה עם נשיא סין, שי ז'ינפין, ובישיבה הזאת, בארוחת הערב, הראיתי לו כרטיס שיש בישראל, ואמרתי לו, הנה כאן, על הכרטיס הזה, יש את כל הרקורד הרפואי של אזרח ישראלי במשך 20 שנים האחרונות, ויש לנו מאגר נתונים שכמעט אין בשום מקום אחר בעולם, והנה אנחנו הולכים להפוך את מדינת ישראל למדינה המתקדמת ביותר בעולם מבחינת בריאות דיגיטלית. כי עם הבסיס הזה, בסיס הנתונים הזה, ואינטליגנציה מלאכותית, אתם עוקבים אחרי מה שאני אומר? ועם דגימות, עם דגימות של DNA שאנחנו הולכים לעשות מתוך הבסיס הזה, ועם מוניטור שהולך למדוד בתת הקבוצה הזו, את ההתנהגות הפיזיולוגית של בני האדם, אנחנו יכולים לחולל נפלאות. אנחנו הולכים להשקיע בזה עכשיו ולהקפיץ את הרפואה, רפואה מונעת ורפואה פרטית, אינדיבידואלית, רפואה אישית, מותאמת אישית. אנחנו יכולים לחולל מהפכה ברפואה העולמית.
אני אומר לכם את זה כי בשבוע הבא יופיע כאן ראש מדינה של עוד מדינה קטנה, הודו, ידידי נרנדרה מודי. ויחד בין סין והודו וישראל, אנחנו מגיעים כבר לשליש מהאנושות, הוא בא הנה לביקור היסטורי, וישראל הקטנה והודו העצומה מהדקות את הקשר ביניהם. קשר זה מילה שלא משקפת את הברית הזאת שהולכת ונרקמת, ואנחנו מקדמים את היחסים הדו-צדדיים בינינו. אבל מה יש לנו לתרום להודו ברפואה? מה שאמרתי עכשיו, כן? רפואה דיגיטלית, רפואה מרחוק, רפואה מותאמת אישית, רפואת חירום, בריאות האם והילד, התמודדות עם מחלות כרוניות, חיסונים, ניתוחים. אני מקווה שבוגרים של בית הספר לרפואה על שם שלדון ומירי אדלסון כאן באריאל יעזרו להודו, לסין וליתר האנושות. כמה זה שונה מן החתירה של המשטרים והתנועות חדורי הקנאות והריצות ותאוות הרצח, דוגמת המשטר באיראן או דוגמת דאעש כאן בגבולנו, לזרוע מוות וחורבן בכל מקום שאליו ידם מגעת. ובכן, אנחנו כמובן עומדים מולם, מצד אחד תחושת שליחות כלל אנושית והגשת סעד ומרפא, ומצד שני אנחנו נמשיך להיאבק בטרור ונוביל את המאבק בטרור העולמי. בית ספר למדעי הרפואה, למדעי הבריאות והרפואה שיבנה כאן ישאיר חותם גדול, אני משוכנע בזה. הוא יהיה מוקד של מצוינות אמיתית, הוא יביא עוד רופאים מצוינים למדינת ישראל, אנחנו כל כך זקוקים להם. הוא ימשוך אליו את מיטב הכוחות של ההוראה והמחקר, הוא יכשיר דורות של סטודנטים, והוא ירים את קרן הרפואה בישראל ואת קרנה של ישראל בעולם. אני מברך אתכם ביום חגכם, ואני מאחל לכם הצלחה רבה במפעל החשוב הזה. חג שמח לאריאל, חג שמח לאוניברסיטת אריאל. בבקשה.